נשמע עכשיו את תמי מולד חיו, עיתונאית ופובליציסטית, ואת נורית אילון ניר, שמנהלת מרכז השיר השמיים, שתיהן נמצאות איתנו כאן, משני צד... את כאן איתנו פה, מה נשמע? נורית, עורכת דין. נורית, עורכת דין. נורית אילון ניר, שתודה שאת איתנו היום, הבוקר. אז באמת, באמת אנחנו... את יודעת, אנחנו מתמודדים עכשיו עם מציאות שבה הם יוצאים במחאה על מגזר. לא כל כך ברור, גם תכף אנחנו ננסה להבין מתמי, על מה בדיוק המחאה ומה רוצים האנשים החרדיות, אבל איך את תופסת את זה? תראי, אני בכלל, אני בעלת תשובה, אני אציין. התמחיתי בזכויות נשים בפקולטה למשפטים בתל אביב, גרה בשנקין עד היום, אימא לשמונה ילדים, שאחד מהם עלה לכותרות, אותו פרקליט סגן במילואים עם הפאות באוטובוס שצילם את עצמו. אז זה הבכור שלי. יפה, כן, יפה. יש לי עוד כמה כאלה בסריה, שמונה. וכל ה... אנחנו חצי שנה... יונתן הירש. יונתן איילון הירש. חצי שנה שאנחנו גרים בשנקין תל אביב וחווים את כל ההפגנות וכדומה, וגם כל תקופת בחירות אנחנו חווים את היחס של ה... שכנים בסביבה בהתאם לכותרות ולתעמולה שמתרחשת בעיתונות ובתקשורת. תראי, אני כבעלת תשובה שגדלה ברמת השרון ולמדה לימודי מגדר ולמדה לימודי נשים ופמיניזם, יודעת שכל המחאה הזאת נובעת, ובכלל כל העליהום הנוראי הזה שקיים על היהדות כבכלל, נובעת מבורות. אני חושבת שהמציאת תעמולה הכי יעיל לאנשים שרוצים להניע איזושהי אג'נדה, זה בורות ופחד. וזה מה שקורה פה, כי הרי מי שמכיר יהדות יודע שהמשפט הכי ידוע, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. יהדות בלי בחירה חופשית היא לא יהדות. אז לכן אני מסתכלת על כל השלטים שמקיפים אותנו מסביב, על כל הנושא של מעמד האישה. אני פעלתי רבות בכל הנושא של בתי הבושת בתל אביב וכרטיסי הזנות. הסתתרנו מאחורי גבי לסקי, ששם הסכימה לשתף איתנו פעולה, כי השם שלי איילון הירש לא היה נראה דתי. אז אנחנו הקמנו באמת... תקשיבי, גם דבר שכאילו חומק מתחת לרדאר זה שאין אחוות נשים. אין אחוות נשים. אני רוצה להגיד משהו על הדבר הזה. קודם כל, אנחנו מנסות שתהיה אחוות נשים. לי יש מרכז קירוב בנווה צדק כבר 24 שנים. אנחנו יושבות שם גופיות, שביסים, פאות ונזמים באף. כולן ביחד בשיעורים ולומדות ביחד עם הרבנית ימימה מזרחי וכדומה. מחאת השפחות עם מורן הנחמדה, שהרבנית ימימה ניסתה כמה פעמים לשבת איתה ולדבר איתה בנושא, אני אגיד שבאופן אישי אני כאימא לשמונה ילדים חוויתי פה, מבחינתי זה הוצאת לשון הרע ודיבה על ציבור שלם, שלו והיועצת המשפטית הייתה מאשרת בהתאם לחוק איסור לשון הרע, זה פשוט הוצאת... דיבה על ציבור שלם. אני כאימא, עם כל המהות של האימהות, אז... שכמה שהשקעתי בה, בעצם באים ומגדירים אותי כרחם להשכרה, כאיזשהו אז... כלי לשירות דמוגרפיה וכדומה. אנחנו רוצים לשלב בשיחה. תמי מולד חיו, תמי, בוקר טוב. בוקר טוב. שמעתי את הדברים שאמרה נורית, יצא לך לשמוע? כן, שמעתי. היא אומרת, אתם מבזות אותי, אומרות שאני רחם להשכרה, שאין לי בחירה, שאני פשוט איזה גוזל שנשבע על ידי מערכת צטנית, כמו כן הולכות להפגין בבני ברק ולא בקפלן, אלא במיוחד כדי לשים אצבע בעין לקהילה החרדית. נגיד שהמחאה הזאת יש בה משהו מוצדק, ואני חושב שלא. למה ללכת לבני ברק? למה להכניס אצבע לעין לציבור הזה? לא מצליח להבין את הרציונל. אוקיי, אז בוא נתחיל בזה שאני לא דוברת של מחאה, אני בוודאי לא הדוברת של הקבוצה המארגנת. ברור. אני מדברת בשם עצמי. הדבר השני שאני רוצה לומר זה שכל הדברים שאמרה נורית הם בסדר, הם באוזניים שלה ובראש שלה. אם יש פה ושם אמירות כאלה, הן קיצוניות וממש לא מייצגות אותה, לא את המחאה, לא את המוחות וגם לא את המוחים. אז מה המחאה? זה מה שאני מנסה להבין. אם הדברים האלה הם באוזניים שלה, אז בואי תגידי מה באוזניים ובראש שלך, כי לא מובן על מה המחאה כרגע. על מה מוחים בפני נשים בבני ברק? מה רוצים מהן? קודם כל, המחאה היא לא רק בפני נשים, המחאה היא מחאה קודם כל, ומחאה מטבעה היא מפריעה, אם זה המשמעות של מחאה. והמחאה מטרתה לומר אמירה אחת, תפסיקו לומר לנו איך להיות. תראו, הדרך שבה אני בוחרת להתלבש היא לא פרובוקציה.
גודל השביסט שאת, וגודל השביסט שאת תבחרי לשים על הראש או לא תבחרי לשים על הראש, היא לא פרובוקציה. כל אחת ואחת באיתנו יכולים להתלבש איך שאנחנו רוצים, ובמדינת ישראל ללכת לכל מקום שבו אנחנו רוצים ללכת. בני ברק היא לא, איזושהי שמורת טבע, היא לא גטו. בני ברק היא עיר ואם בישראל. את יודעת שאיתמר בן גביר יצא במצעד הדגלים באום אל-פחם, אמרתם שזה פרובוקציה, שזה לא שייך ולא ייתכן. למה פה זה לא פרובוקציה וזה כן פרובוקציה? נדמה לי שיש קצת הבדל בין... בואי נחדד את ההבדל, כי אני לא מצליחה להבין אותו. איתמר בן גביר מסביר בדיוק את תורתו הגזענית באופן מובן. בסדר, עזבי איתמר בן גביר. עזבי איתמר בן גביר, אני ומאה אנשים כמוני. תמי. שי, תנסו לנהל דיון שהוא לא כולו סיסמאות שנועדו לשרת מטרה. אבל כשאומרים על משהו... אבל את לגמרי עם הסיסמאות. אבל תמי, לומר על מישהו שהוא משתמש רק בסיסמאות, זו סיסמה בעצמה. אז אני אגיד, אז די, זה לא רציני. בואי ננסה להשיב לדברים בצורה מעמיקה, כי אנחנו מנסים לנהל פה דיון מעמיק. ואת בכל זאת... אני מודה על ההערה המחנכת. לא, לא. ובכל זאת אני אומר את מה שיש לי לומר. את אמרת לנו שאנחנו נוהגים בסיסמאות, אז השבתי לך באותה מטבע, איך ההרגשה אגב? 100%. לא נחמד, נכון? אז בבקשה. 100% שי. כן. תשמע, נשים בישראל נמצאות תחת מתקפה. אתם בוחרים להציג את הגברים הבודדים... מי מצוי תחת מתקפה? מה המתקפה? תמי, מה המתקפה? ספרי לי על המתקפה, אני רוצה להבין אותה. ספרי לי על המתקפה שנשים חוזרות בישראל כרגע. בוא נתחיל רק במה שקורה בתחבורה הציבורית בתקופה האחרונה. תראה, אני ירושלמית. אוטובוסים בירושלים נוקבו הצמיגים שלהם, והושחתו תמונות עם חס וחלילה, מראה של פנים של אישה. כשאני מגיעה לעתים לקבל שירות רפואי באיזשהו מקום, ואני מוצאת שם חוברות שבהם כל תמונה של ילדה, אני לא מדברת על אישה בוגרת, של ילדה, קשקשו עליה. ישנם אנשים בישראל שאיבדו לחלוטין את הבושה. זכותו של אדם לשמור על הפרדה, שיעשה את זה במקומו הוא. במרחב הציבורי לא תהיה הפרדה בישראל. במרחב הציבורי אני יכולה ללבוש מה שאני רוצה, במרחב הציבורי אני יכולה ללכת לאן שאני בוחרת ללכת. נמצאת כאן נורית אלוניר שמעוניינת להגיב לך לדברים האלה, בבקשה. בוא ניתן לנורית דקה להגיב. או גורם לאינוקות. תמי, בואי ניתן רגע לנורית להגיב על הדברים. כן, תמי, אני מקשיבה לך. בקשב רב, אני מבינה איזשהו מקום של איזושהי בעתה וחרדה, אבל לצערי, כמו שהגבת אליי, שזה נשמע באוזניים שלי, אני קצת מרגישה שזה אצלך בראש או אצלכן בראש. אני מרגישה כאישה חרדית, שהייתי שמאלנית, חילונית, ובחרתי בבחירה חופשית לחלוטין לחזור בתשובה. אני מרגישה שיש פה איזשהו אופן של ניסיון של הדרה שלנו, הנשים הדתיות מהמרחב הציבורי. אם עד היום, עד לפני 4 שנים, היה דבר מאוד מקובל, וגם על פי חוק, זה היה מקובל. יש את חוק איסור אפליה על פי מוצרים ושירותים, יש שם סעיף שמחריג קבלת שירות במידה ואמונתו של אדם וכדומה לא מאפשרת לו לקבל את השירות הזה. שירת נשים, למשל, אירועים שהייתי מקיימת לפחות 4-5 פעמים בשנה במוזיאון תל אביב, בשיתוף עם עיריית תל אביב, לציבור קהל נשים דתי ש... מעוניינות במרחב האישי הנשי שלהם, הפך להיות פתאום משהו שהוא מנוגד לחוק. שנייה, תני לי רק לסיים, כי אני הקשבתי לך בקשב רב. אני מרגישה שחלק מהלאום על היהדות, ובכלל אני גם מוכה על קריאה בשם גזענות לדת היהודית, שהיא הדת שהיא ממש לא יהודית, תשבו ללמוד איתנו, תבינו מה זו הדת היהודית, היא לא גזענית, היא לא דת פשיסטית. באמת, תתביישי לך. שבי ללמוד איתנו, היהדות שלך? היהדות שלי לא גזענית, כל מי שרוצה להצטרף לדת היהודית מוזמן להצטרף ולקבל אהבת האחר, אהבת הגר. היהדות היא דת נפלאה, מזמינה אתכם. אני חושבת שבורות גורמת למצב שהשיח הוא שיח לא נכון, כי פשוט המושגים לא ברורים. את צודקת, אם מי שמלכתחילה מייחסת לעצמה את כל הידע, והמרחב הציבורי שייך לי בדיוק כמו ששייך לך עם המגבלות שלי. שמי, את מרגישה שיש לך ידע בדת היהודית? אני באמת שואלת אותך, כי יש לך תפיסה מעוותת ומוטעת לגמרי לגבי נשים. את החלטת שזו היהדות, ועכשיו לי נותרה רק חובת ההוכחה, לפי מה שאת החלטת שהוא נכון. אתם תכתיבו לנו את סדר היום הציבורי, אתם תגידו לנו איך אנחנו מודרות ומקופחות, ואיך אנחנו נצרוך את האקדמיה שלנו ואת התרבות שלנו. הכל בידיכן, ואתם תשימו על סדר היום מתי אנחנו מודרות מהאוטובוסים ומתי לא, ואחר כך תגידו שאנחנו תחת מתקפה. את יודעת, זה מעניין. אז מה נשאר לי להגיד חוץ מלהנהן ולהסכים איתך? דנה, אני רק רוצה לציין... אני רק רוצה לציין...
אבל היהדות 70 פנים, ואם היהדות היא אך ורק הפנים שאתן מציגות לה, כאשר לאורך כל הרעיון הזה, היחידות שמנסות לומר איך אני צריכה להתנהל, ממש לא, את מגיעה לעיר שלי, את רוצה להסביר לי שאני מודרת ומקופחת, ואני מסבירה לך שאני לא, אני ממש לא, מה לעשות? אבל אני לא טענתי שאת מקופחת, אפילו לא לרגע אחד. אז על מה המחאה? בואי ננסה להבין, מתי במרחב הציבורי הפריעו לך להיות כמו שאת? בינתיים כשאני רציתי לצרוך מעיין שהוא נכס טבע של מדינת ישראל, הסבירו לי שאני לא יכולה רק בגלל שאני מעוניינת לעשות את זה בהפרדה בזמנים שלא פוגעים בה. ושנייה, במקביל... מתי זה פגע בך? אני באמת רוצה להבין. במקביל, תמי, בוא נראה תמונות מאירוע שנערך בתל אביב. אירוע של תפילה מוסלמית, במרחב הציבורי אגב, פעם שעברה שבדקתי. איפה הייתם שם? הפרדה בין נשים לגברים, במרחב הציבורי, בבירת הדמוקרטיה העולמית תל אביב. איך זה יכול להיות? מה קרה? למה נשים מוסלמיות וגברים מוסלמים חיים מתפללים בהפרדה במרחב ציבורי בתל אביב, אבל כשגברים ונשים חרדים... אני ביקשתי לבטל את ההפרדה בין נשים וגברים בבתי הכנסת. לא, אמרת במרחב ציבורי, לא תהיה הפרדה. את אמרת. לא תהיה הפרדה, במרחב ציבורי. דיברנו עכשיו על הרעיונות באמת. אני אגיד לכם, תראו, כשאין טענה אמיתית כנגד מה שקורה במרחב הציבורי... מה קורה במרחב הציבורי? אני רוצה לשמוע ממך. אתם פוגעים בי, פוגעים בי, תמי, מי אמרת לך את זה? כי היהדות שלכם היא לא חזקה יותר או טובה יותר, ואתם בוודאי לא מבינות יותר מאשר נשים שלא נראות כמוכם. ותפסיקו להניח... תמי, קרתה עוולה בתל אביב. תמי, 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 תעצרי רגע. הייתה עוולה בתל אביב. שאתם לא מעוניינות לזה. תמי, קרתה עוולה בתל אביב, והיה אירוע שקוים במרחב הציבורי בהפרדה, וכמישהי שנורא אכפת לה מזכויות נשים במרחב הציבורי בתל אביב, כי זה האזור שלך, אני רוצה לשאול אותך מה דעתך על ההפרדה המכוערת הזאת. אז ראשית, אני בירושלים, וזה לא נושא השיחה, ואני מבינה שזה לא נושא השיחה? ברור, כי תמיד אנחנו נושא השיחה בסוף. אנחנו נדבר בכל זאת על הצעדה היום בבני ברק, ואני אומר כך, שאם נשים חרדיות מרגישות שיש להן מה לומר לנשים חילוניות, צאו ובואו לשוחח עם אנשים שיגיעו היום לבני ברק. ככה באתן לשוחח עם ההפגנה הזאת? אני קוראה עם ההפגנה בבני ברק, שכולכם כל כך דואגים לה, תהיה הפגנה, הפגנה בגאס, חסימת הכביש, תהיה של נשים חרדיות שמוחות כנגד הטענה של נשים חילוניות. כשהטענה של חילוניות איננה שגוזלים את הזכות של חרדי. אישה צריכה לקבל את הזכות המלאה, לבחור איך היא רוצה לחיות. חרדית מצוין, דתייה. תמי, איזה התנסות שאת באה ודואגת, סליחה, תמי, זה פשוט התנסות, וכל הדיבור שלך הוא דיבור מתנסה, שאת מסבירה לנשים החרדיות שאת צריכה לדאוג להן, ושאין מסכנות, שאין צריכות לדאוג לזכויות. הזכויות של אנשים מדברים פה כל הזמן על כפייה חילונית. יש פה כפייה חילונית, לא כפייה דתית, כפייה שנשים לא יכולות ללכת וללכת להופעה, ונשים לא יכולות לשיר ולהיות זמרות לנשים בלבד, כי זה לא מקובל ואי אפשר עכשיו במדינת ישראל. ושיעורי התעמלות, יש הרבה דברים שנשים רוצות לעשות במרחב נשי, וברגע שזה יהיה דתי, וברגע שזה נשים דתיות, אתן באות ומתנסות ומדברות על הזכויות שלהן ולא נותנות להן לאפשר, והדיבור שלך פשוט דיבור מתנסה. אבל לצערי זמננו, שנייה חברים, לצערי זמננו הסתיים. כל ההפגנה הזו. תמי, אנחנו לא... לרמת הטרלול, אי אפשר לשים בפה של אנשים דברים שהן לא אמרו. יפה, זה ציטוט נהדר אגב, אי אפשר לשים דברים בפה לנשים שהן לא אמרו. אנחנו צריכים לסיים לצערי. תמי, האמת שלא מובן מאליו שהסכמת לעלות להתראיין כאן, ונגיד לך תודה רבה על זה, תמי מולד חיו עיתונאית ופובלציסטית. תודה רבה שהיית איתנו. מילה לסיום שלך ונסיים את הנושא הזה. אני רוצה לציין שאנחנו דיברנו על תל אביב, רק להבין שאני במשך משהו כמו 5-6 שנים נלחמת על זכותן של נשים דתיות ובעלות תשובה בלב תל אביב לקבל במתנ"ס שיעורי התעמלות לנשים בלבד. אנחנו תמיד מקבלים את ההודעה שהפרדה על רקע מגדרי זו אפליה, והם לא מאפשרים לנו שיעורי התעמלות, שתבין, שיעור התעמלות זה, אני זקוקה למרחב האינטימי שלי, כן? כל אחד מבין מה עושים בהתעמלות. אבל מכון לכושר מטעם עיריית תל אביב ביפו לנשים מוסלמיות בלבד הוקם בכספי העירייה. זאת אומרת, הרדיפה הדתית פה של הדת היהודית היא משהו שהפך להיות בלתי נסבל. זה פשוט משהו שצריך לטפל בו. אגב, לכל אירוע שתקראו אירוע עצמה נשי, ברגע זה הוא יהיה מאושר. אמרו לי את זה. שי, אני אגיד לך משהו. תקראי לזה אירוע עצמה נשי, הכל יהיה בסדר. שי, אני אגיד לך משהו, כי שי... אם תקראי לזה פמיניסטיות חרדיות למען משהו, היא תקבלי הפרדה איפה את רוצה. גם תקציב, אני אגיד לך משהו, אני כאישה יהודיה מרגישה מועצמת מעצם היותי אישה יהודיה, אני לא זקוקה לכותרות האלה. אני יודע.
מזמינה את אחיותיי הפחות מאמינות, יותר מאמינות, להצטרף ללמוד איתן. פרופסור, תגיד משפט סיכום לנושא הזה. נזכרתי שכשהיא הוציאה בזמנו, נו, דינה דמלכותא, דינה זילבר, כשהיא הוציאה את ההנחיות שלה, שלא תהיה הפרדה בבריכות וכל זה, העלו את, נדמה לי, ראש עיריית רעת, אני לא זוכר מי זה היה לפני שנים, אז אמרו לו, מה, כי זה צריך להיות בכל הארץ. הוא אמר בערך, אני אקצר בגלל שאין זמן, יאללה, יאללה, שתפריד איפה שהיא רוצה, ברעת לא תהיה, לא יהיה מעורב, לא תהיה ולא שום דבר, יהיה כל הזמן... חלק מזכויות הפרט, זה הזכות של החופש הבחירה הדתית שלי, זה חייב להיות מעוגן. ומה שיפה זה... שהן עליונות עליכן במה זה להיות אישה, עליונות עליכן גם בתורה, עליונות עליכן בדמוקרטיה, עליונות עליכן בכל, ואחרי זה אומרות, אתן מדברות בסיסמאות. מה, הן באות לדאוג לעולם הדתי? כל הידע מונח לפתחן, כל המוסר, כל הצדק. אני אתן משפטי סיום פה רגע לפרופסור אשר כהן, אתה רוצה להגיד לנו משהו לפני סיום? אנחנו צריכים להגיד לך שלום. לא, אין לי משהו מיוחד להגיד היום. רק שיהיה שקט בהפגנות, כי העסק מתחיל להחריף בכל סוגי ההפגנות. אני יודע שיהיו פרובוקציות לצערי בבני ברק, אני מקווה שזה יעבור בסדר. מאוד מקווה.